שלום, סטודנטיות וסטודנטים יקרים. למי שלא מכיר אותי, שמי עופר רחמים, מהנדס מכונות ומרצה במכללת אפקה. אני אעבור כרגע על כמה עקרונות בסיסיים בתוכנת הסולידוורקס, למי ששכח ומי שרוצה ללמוד, ואזכיר איך אנחנו מגיעים לצורה תלת-מימדית, בכמה צעדים יחסית פשוטים ולמתחילים, כפי שאמרתי. אנחנו נתחיל בלחיצה על האייקון New, כאן למעלה, בצד שמאל, הדף החלק. ייתכן ויפתח לכם החלון הזה, וייתכן ויפתח אצל חלק מכם חלון אחר, שנראה ככה. שני החלונות זהים, על ידי הכפתור הזה אני יכול לעבור מחלון לחלון. זה לא משנה כרגע באיזה חלון העיקר שאני אבחר בפארט כדי להתחיל ואוקיי. אז כאמור, תוכנת הסולידוורקס עובדת כך שאנחנו מציירים סקץ', שזה מעין ציור על מישור דו-מימדי, ואז ניתן למשוך אותו למימד השלישי. אני אדגים כרגע בצורה זריזה. תכף אני אסביר את הצעדים שאני עושה. כרגע ציירתי מלבן, והנה אני מושך אותו למימד השלישי, ואני מקבל תיבה. עכשיו אני אעבור על הצעדים שעשיתי, ולפני כן, בואו נמחק את זה ככה, ונמחק את הסקץ', ונתחיל מההתחלה. רק לפני כן אני רוצה להסביר לכם קצת כאן על הממשק. יש לנו פה מלא טאבים פתוחים. כל הטאבים האלה הם חלק ממערכת שנקראת Command Manager. אני עושה פה קליק ימני על החלק האפור, ומופיע Command Manager. אני מוריד כרגע את ה-V רק כדי שתראו שזה נעלם. אני עושה עוד פעם קליק ימני פה על האזור הזה, ומחזיר את ה-V כדי שזה יופיע חזרה. וכרגע אני רוצה שנוריד את כל הטאבים שהם לא רלוונטיים לנו. שוב אני עושה את זה על ידי קליק ימני כאן, עובר לשורת טאבס, ומלבד ל-Features ו-Sketch שאני משאיר, כל היתר אני מוריד. הורדתי את הכל. עכשיו יש לי קצת יותר סדר, יש לי פה רק את שני הטאבים שאני הולך להשתמש בהם. אז אני חוזר על מה שעשיתי קודם, עכשיו עם הסבר וקצת יותר פרטים. יש לנו פה את שלושת המישורים הראשיים, Front, Top ו-Right, שזה אומר את אל פנים, את אל על ואת אל ימין, את אל צד. כולם ביחד, שאני מסמן אותם, נראים ככה, ובמרכז של כולם נמצאת מערכת ראשית הצירים. אוקיי. אני אבחר כרגע במישור Front, וילחץ על האייקון הזה כדי להתחיל סקץ'. באותה מידה יכלתי ללחוץ על המישור Front, ולבחור באייקון כאן, שהוא סקץ'. זה מבצע את אותה פעולה. ברגע שבחרתי מישור ובחרתי סקץ', המישור הופך להיות ניצב אליי. אני כרגע אשנה את זה, אני אסיט אותו. כרגע הוא לא ניצב אליי כמו שאתם רואים. כדי לחזור ולהביא אותו למצב שהוא ניצב אליי, אני לוחץ רווח, ספייס, ובוחר באייקון הזה שנקרא Normal to, ניצב ל. שוב המישור ניצב אליי, וכרגע אני כמו מצייר על דף. אז כמו שעשיתי קודם, אני בוחר מלבן. יש כמה סוגים של מלבנים, אני כרגע בוחר במלבן שמסומן ככה על ידי שתי פינות. פינה אחת עושה קליק, פינה שנייה עושה קליק, וכרגע יש לי מלבן במרחב. אני כרגע לוחץ על Escape, שימו לב, הסמן של העכבר הוא עיפרון עם מלבן שתי פינות. אני לוחץ Escape, והוא הופך חזרה לחץ. כרגע אני כבר לא מצייר מלבנים. שימו לב שכל הסקץ', כל הצלעות של הסקץ' שלי הן כחולות, משמע שהסקץ' שלי הוא בכלל לא מוגדר. זאת אומרת, אין שום הגדרה מרחבית, אני יכול לגרור אותו, כל חלק שלו, במרחב, והוא לא תפוס לכלום. המטרה שלי היא להפוך את הסקץ'
ככה שכל הצלעות שלו יהיו שחורות ויהיו מה שנקרא fully defined, מוגדר לחלוטין. אני אתחיל בזה שאני אתן לכל צלע מידה, לוחץ על כפתור Smart Dimensions כאן למעלה בצד שמאל, והדרך לתת לצלע הזאת מידה היא או לבחור את הצלע עצמה, נניח ניתן מידה 60. דרך שאני מעדיף, ואני אסביר לכם אחרי זה למה, זה לעשות את זה באופן הבא. אני כרגע לוחץ Escape, לוחץ על המידה ומוחק אותה, ומראה דרך אחרת. שוב אני בוחר Smart Dimension, ובמקום לתת את מידת הצלע הזאת, אני אומר לו, SolidWorks, מהצלע הזאת, עד הצלע הזאת, תן לי מידה, הנה זה אותו 60, אני עושה V. כנ"ל לגבי הצלע הזאתי, אני אתן לו מלמעלה עד למטה, ואתן לה מידה אחרת, 80. עכשיו הגדרתי למלבן שלי מידות, לכל צלע יש הגדרה נוספת מתוקף היותו מלבן. אתם רואים פה את האייקון הירוק, זאת צלע אנכית, וזאת צלע אופקית. אוקיי? זה נקרא relation או יחס, וזה גם מופיע פה בצד שמאל, vertical, ולצלע הזאת מופיע בצד שמאל, horizontal. אבל תראו עדיין הצלעות שלי כחולות, אני עדיין יכול לסחוב את המלבן שלי במרחב, כי הוא בעצם לא תפוס עדיין לראשית הצירים, שהיא העוגן היחידי שלי במישור הדו-מימדי. כרגע רק לצורך ההדגמה, אני אתפוס את הפינה הזאת, ואתפוס אותה לראשית הצירים, וברגע שעשיתי זאת, הנה אני אגרור את המידה הזאת הצידה, כל הצלעות שחורות, והסקט שלי הוא מוגדר לחלוטין. כמו שאתם רואים, בזמן שאני מצייר סקץ' יש לי פה שני אייקונים, X אדום וחץ כחול. אני כרגע אעשה V כדי לסיים לתת מידות, ועכשיו אני אמשוך את הצורה שלי למישור השלישי, למימד השלישי, דרך הטאב Features, וכמו שאנחנו רואים, הטאב הזה ישתרבב לפה למרות שהורדתי אותו, אבל לא נתעסק עם זה כרגע. אני לוחץ על Features, ובוחר ב-Extruded Boss Base, ככה זה נקרא. אני כרגע אקרא לזה Extrude, שזה משיכה, ואני כרגע יכול למשוך, הוא נותן לי Preview, מעין קדימון של איך הצורה הולכת להיראות. אני יכול למשוך את זה כמה שאני רוצה. אוקיי, כרגע אני יכול לתת פה גם מידה, איפה שמסומן כחול, אני אתן מידה 90, ואני אלחץ על ה-V כאן, ויש לי תיבה בממדים האלה. אני כרגע יראה איך אפשר עכשיו לבצע סקץ' על אחד המישורים השטוחים. אוקיי, אני אומר מישורים שטוחים, כי אם המישור הוא כמור או כאור, אני לא יכול לצייר עליו סקץ'. אני יכול לצייר סקץ' רק על מישורים שטוחים. אז הנה אני בוחר את המישור הזה. ואחרי שבחרתי אותו, אני הולך לסקץ' פה למעלה בצד שמאל, ולוחץ על האייקון סקץ'. וכמו מקודם, המישור הזה ניצב אליי. אני מראה לכם איך הגענו לפה, אני מצייר על התיבה שלי. כמו שהראיתי, אני לוחץ עכשיו רווח, בוחר ניצב ל, וזה ניצב אליי. כרגע נצייר עיגול, אני בוחר פה circle, עושה סתם איפשהו כרגע עיגול, ואני אראה לכם את הדרך, אחת הדרכים למרכז את העיגול במרכז המלבן הזה. אז אתם רואים שהסמן עדיין מופיע עם עיפרון ועיגול, אני לוחץ escape כדי להפסיק לצייר עיגולים. ועכשיו אני אבחר קליק ימני על הצלע הזאת, ואני אבחר פה select midpoint, אני אבחר את נקודת האמצע של הצלע, ועכשיו אני אלחץ על המקש קונטרול, ואני אלחץ על מרכז המעגל. כרגע שתי הנקודות, אני יכול לעזוב את הקונטרול, שתי הנקודות מופיעות, ואני אבחר באופציה פה בצד שמאל, vertical.
מה שזה אומר, זה אומר שיש איזשהו קו אנכי שעובר בין שתי הנקודות האלה. את אותו דבר אני אעשה כדי למרכז אותו בציר האופקי. אני אעשה קליק ימני על הצלע הזאת, יבחר Select Midpoint, יחזיק את הכפתור Control לחוץ, יבחר את מרכז המעגל, שתי הנקודות מופיעות, ועכשיו אני אבחר Horizontal. וכרגע זה מגדיר שיש קו אופקי שעובר בין שתי הנקודות. כמו שאתם רואים, הסקץ' עדיין לא שחור ולא מוגדר לחלוטין. בכדי להגיע למצב הזה אני אתן לו מידה, Smart Dimension. אני אבחר את העיגול ואני אתן לו מידה 25. וכרגע אני יכול לבצע את הפיצ'ר השני שלמדנו. אני לוחץ על הפיצ'רס, ולפיצ'ר קוראים Extruded Cut. אני לוחץ עליו, והוא בעצם מחסיר את הסקץ' הזה שלי, את הצורה שלו, מהתיבה הכללית שציירתי קודם. אז אפשרות אחת זה לעשות פה באופציות בצד שמאל Through All, שזה אומר דרך הכל, ואחרי שעשיתי V אני רואה שיש לי חור עובר. אפשרות אחרת זה אם אני רוצה עכשיו לערוך את הפיצ'ר הזה של ה-Extrude, של ה-Cut סליחה, אני עושה עליו קליק ימני, ופה באייקון הזה אני עושה Edit Feature, ועכשיו אני יכול להגדיר במקום Through All אני עושה Blind, שזה כמו לומר על עיוור, לפי המידה שאני נותן, ניתן לו מידה 22 ו1 סליחה, יעשה V, ועכשיו יש לי חור בעומק 21 והוא לא חור עובר. בשלב זה אני אראה שאם אני רוצה למשל לערוך את הצורה של התיבה הראשונה שלי, אז יש לי את הפיצ'ר הזה שנקרא Extruded Boss Extrude 2. אני יכול לפתוח אותו על ידי החץ הקטן הזה פה בצד שמאל, ואני יכול לערוך את הסקץ' המקורי שציירתי. אוקיי? אגב, הדרך שבה אני מסובב את הקובייה במרחב, לכל משתמשי ה-Windows, כי במק אני פחות מבין, לוחצים על הגלגלת, ממש לוחצים עליה, וגוררים את העכבר ימינה שמאלה למעלה למטה, זה מה שמסובב את הצורה במרחב, וכדי להתקרב ולהתרחק אני מסובב את הגלגלת קדימה ואחורה. אז אני חוזר כרגע להסבר, קליק ימני על הסקץ' ופה למעלה Edit Sketch, ואני יכול לשנות את המימדים, למשל את ה-80 אני יכול לשנות ל-65, ואני יכול לעשות פה על החץ הכחול, זה כמו אישור, וזה מחזיר אותי לצורה אחרי ששיניתי אותה. אם אני רוצה את המשיכה, את גודל המשיכה לשנות, אז אני עושה קליק ימני, לא על הסקץ', אלא על הפיצ'ר עצמו, ועושה Edit Feature, ועכשיו אני יכול לשנות את ה-90, נניח ל-120, ללחוץ V, ושיניתי את המימד השלישי ל-120. באותו אופן אני יכול לשנות את הסקץ' הזה של ה-Cut, ונאמר להגדיל אותו ל-60. בואו נעשה קצת יותר, 65. שימו לב שכרגע הוא חורג מהצורה המקורית, אבל כל עוד יש חפיפה ביניהם, מה שיקרה זה שהוא יחתוך את החלק. גם אם הייתי עושה, ואני אעשה עכשיו, קליק ימני על Cut Extrude, Edit Feature, ויגיד לו לעבור דרך הכל, הוא בעצם עכשיו חתך את כל הצורה, והוא שואל אותי מה אני רוצה לשמור. אני יכול לבחור את הצורות שאני רוצה לשמור, ואני יכול להגיד לו תשמור את כולם, All Bodies, ואני לוחץ OK, וזאת התוצאה. אוקיי? אז עד כאן להיום, זה היה תזכורת ורענון, ואני מאחל לכולם חג שמח.